סקר שביקש מהאנשים לדרג את הבעיות שעל סדר היום לפי מידת חשיבותן, הייתה הבעיה החברתית-כלכלית במקום הראשון. במקום השני ניצב החינוך והביטחון רק במקום השלישי. כי בסך הכל אין לנו ממשלה, יש לנו מנהלי העסקים של בעלי ההון. הם יוצרים מלחמות כדי לטשטש את העוני. במוצאי שבת, ה-9 לדצמבר, תיפתח ועידת העסקים של ישראל, בה ישתתפו בעלי הון, ראשי תאגידים ואנשי השלטון. מפגש זה הוא הביטוי ההולם של הקשר בין הון לשלטון, קשר שמביא שליטה אוליגרכית של בעלי הון על אזרחי המדינה. 18 משפחות ששולטות ב-80% מתקציב המדינה. כל העשירים נותנים להם רשות לבנות על החופים. מי נתן להם את הרשות לזה? אנחנו נמצאים תחת עיקוי של ממשלה פושעת! פרק, נמדת, חינוך וקצבאות! כל מה שקיבלנו זה טנקים וגופות! הבטחה של שכר מינימום $1,000, חוק פנסיה לכל אזרח, חוק חינוך חינם מגיל 3 ועד האוניברסיטה, והפרדת הון משלטון. מוכן להתחייב באופן חותך פה שאם אתם יושבים בקואליציה תוכנית ויסקונסין מבוטלת? חד משמעית כן, לא ליד, לא אולי ולא כמעט. נעשה שינוי שאף אחד עוד לא חלם עליו. החלטנו שמה שהכי דחוף זה להרים מחאה חברתית שתחזיר את הפוליטיקה משיח של מיליטריזם והערכות למלחמה וביטחון, ביטחון, ביטחון. הפעילות היא נגד שלטון ההון, היא נגד העובדה שהשלטון, הממשלה, משרתים את האינטרסים של ההון. כשם שאנחנו תובעים עבודה ולא נדבה, כך אנחנו תובעים מעצמנו כאומנים לא להסתפק בביקורת על החברה, אלא להתגייס על מנת לשנות אותה. ועדת חקירה אחת שתחזיר את החטופים, את החטופים, הצדק החברתי, האג'נדה החברתית, קצבאות הילדים, מזכורות העובדים, אלה שנכתפו. וואלה, מה קורה פה? מה קורה פה? יש משפחות שהילדים מגיעים הביתה ואין אוכל. אין אוכל. כאן מדובר בזכויות מינימליות, זכות קיום מינימלית. על זכויות גרעין, core obligations. ובזה ממשלת ישראל נכשלה. קיצצו לו את השפם, הם ריסקו לו את המגרפון והם שמו אותו גנרל. הוא מניאק. בואו נגיד בכל עם, אתם שם נמאסתם, די, נמאסתם. מפגן הצדק החברתי שמתקיים זו השנה השביעית, המוכר בשמו המסורתי ועידת העשוקים, התקיים בתל אביב מול בית המלון שבו התכנסו ראשי המשק והשלטון. הפגנה זו היא ההפגנה השנתית הגדולה בישראל, ממנה יוצאת מחאה נגד תקציב המדינה בטרם אישורו בכנסת.